תוכה שהקדוש ברוך הוא הבטיח לו. אומר, לא יחיה עם חורש מרוח. אף על פי כן, ינקב מפחד. העירו ויצר, אז כתוב בגמורה, הגמורה אומרת, שהוא פחד שם האיגרו עם החי. אף על פי שבאמת יש כלל שאף תוכה שהקדוש ברוך הוא מבטיח, הקדוש ברוך הוא לא חוזר בו. הרמב"ם שואל את זה בהקדום אל המשנייס. הוא אומר שזה רק שזה אף תוכה שהובטחה למשהו שנוגע לכלל ישראל, שנוגע לציבור, אבל בהבטחה פרטית, אז יכול להיות שיהיה גוי רמח. זה התירוץ של הרמב"ם והתירוש של המשנה. חשבתי שזה המקום קצת לדבר בסוגיה שהרבה עוסקים בה. ויש כאן דברים מהספר של רב אברום בן הרמב"ם, המספיק אוהב זה השם, בשער של הביטחון. כאן הוא מעמיד, הוא מביא כדוגמה את הפרשה שלנו. הוא אומר, על כל פנים, אין ספק כי יעקב אבינו, אולו ושולם, נמנה על אלה שהשיגו את מדרגת הביטחון העליונה. אין ספק. מוכיח את זה. די אם תזכור מה שכתבה התורה על אודותיו, בצד הדיר עצמו הנועה מקניון האוילום הזה של יצחוק, אוביו, של אברום זקנו, ויצא מבאר שבע לחרן במקלו. הולך רגלי, לא בהמה לא לרכב עליה, ולא חבר להשתאות עמו, ולא חרב להגן בה על עצמו, כמו שאמר בעצמו, כי במקלי עוברתי את הירדן הזה. ועוד אמר, וישא יעקב רגליו וילך ארצו בני קדם, הארץ הייתה משכבו, והאבן קרו, ויפגע במוקם, ויולן שום, ויקח מאבני המוקם, ויוסם מראשו יסוב. ואף כי כזה היה ביטחונו, כזה בעל ביטחון גדול, הוא שואל. והתיירא מאלימות לבן, והרים לברוח מפניו. שלובון שאל אותו, למה נחבייסו לברוח? השיבו למור, כי יורייסי. איפה הביטוחן של ינקב אבינו? ומקלי עוברתי את הירדן הזה? איפה זה נעלם? הוא בעצמו ידע אז בעל דין. כי יורייסי, כי עוברתי פנטיק זו אל בני סכו המאימי. והוא נתיירא מעשיו, כמו שאומר, כמו שנאמר, ויירו יעקב מאויד וייצר לוי. וחשב איך להשקיט את רוגזו, כי אומר חפרו פונוב, סקדות משתדלס, קורא לו אדויני. חז"ל באים בביקורת על ינקב אבינו, בסוף כל סוף הקושייה היא איפה הביטוחן, איפה ינקב אבינו, איפה, כי במקלי עוברתי, איפה זה נעלם? וממשיך, הוא אומר, ושמואל, אולו ושולם, אין זה מן האמס לומר עליו שלא היה לו ביטחון, או שהיה לו איזה מגרד בביטחונו. קשה להגיד על שמואל הנובי, שהוא לא היה שלם במידת הביטחון. ועם כל זאת נתיירא מפני שאול, ואמר, איך אלך ושמע שאול והרגני? ובאמת אמרו לו, עצה לזה. אגלס בוקו תיקח ויודכו. אז איפה נעלם הביתו? איפה זה נעלם? ינקב, שמואל, וגם אליהו הנובי, על אף כל עוז הרוח האלוקי שהיה מכונן בו, היה לו עוז אלוקי, היה לו עוצמה של אליהו הנובי, עד שאמר אל אחאב, לא יאכרתי את ישראל, כי אם אתה ובי סביחו. אני לא אוכר ישראל, אתה אוכר ישראל. הוא לא מפחד להגיד לו את זה. אחאב היה מלך, וגם התייצב נגד קהל ישראל באומרו, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? ולא יכלו לענותו מרוב אימה ופחד. איזה עוצמה הוא שידר כביכול, ליאו הנובי. ולא ענו, ושחט בשעה אחת 450 מנביאי הבעל. ואחר כל זאת, מתיירא כשהתרתה בו איזבל, בא איזה איזבל אחת, איזה מרשעת, היא מאיימת עליו, והוא, ככתוב, ויירו ויוקום ויילך אל נפשו.
איפה כל הביתו? ככה שואל רב אברום בן הרמב״ם. הוא אומר יסוד. מכל הדבורים האלה אני נמצא, אני למד עד כמה שהבנתי מגעת. כי ביטוחן כזה שהוא ביטוחן בניסים, לא נשמעו. ובחסדי אלוקים גדולים שמעלתם קרובה למייסי נס, ייתכן רק בזכות רוח הקוידש. אם יש לך רוח הקוידש, אתה יכול להיות בטוח. ובמצווה סלויקים, אם קיבלת ציווי, אתה יכול להיות בטוח. כי בית חסדיהו בעניין פרנסתו על ידי העורבים, ואישה אלמנה, וצאתו חוצץ להתנגח עם אחיו ובני ישראל, והריגת נביא הבעל, כל אלה בפקודתו התעלה. כמו שהוא אמר, ובדבורך אוסיסי את כל הדבורים האלה. או בהרגשה נבואית, ועוז רוח אלוקי, כמו שנאמר על יפתח. לכן, כל עוד ולא השיג הנביא, כל עוד ולא השיג הנביא את העוז הזה, את הכוח הזה, ואין צריך לומר הצדיק, הקדוש, את האומץ ההוא והרגושה הנבואית, הרי הוא ירא לנפשו, עד שתבואנו התגלות ותשקיט את פחדיו, כדרך שיראה ליעקב כשנתיירה בפני עשיו. והמלאך שנתאבק עמו במראה הנבואה ובישר לו את הישועה והניצחון, כי סוריסו, אם אלוהי כי ממנו שמרתוך, עד שבאה התגלות, אבל כל עוד ולא הייתה שום התגלות, אז מאיפה יהיה לו את הביטחון? היה פה אף תוכן, ושבורך מבטיח, אז זה אומר, אומר את הגמורה, וברוך שם היגו עם החטא. ככה הוא, זה היסוד שמעמיד. הווה אומר, כל התולה תקוותו בניסים בלבד, ללא התקשרות נאותה, ללא התגלות, ללא הרגשה אלוקית להמיתו, ללא סייעתא דשמיא, הרי הוא מתאבה למה שאיננו מתאים לו, וחוטא בחוצפה, המביאה לידי חילול השם, ואין ספק שיבוא על עונשו. וכן להפך, יש גם את הצד השני. מי שביטחונו לוקה וחסר למרות שהשם העלה הוא למדרגה רמה כזאת, הרי הוא ראוי לעונש, והרע ישו מביא זה מדור המדבור. שם זה היה הפוך בדיוק. למה? על כל דבר של חיסרון ביטחון, הם נענשו. כי להפך, שם היה באמת, היה להם את זה. זאת אומרת, זה הכלל שהוא מעמיד. אם יש לך את זה, אז אתה יכול ללכת עם זה. אם אין לך את זה, זה צריך להיות עוז, או הבטחה, או נבואה, או כוח. אם אין לך, אז ואירו, וייצר. עבדכו. זה היסוד שהוא מעמיד. ואי לי שואר וחמור, אומר רש"י, אבא אמר לי מיטה לשומיים ומשמני אורץ, זו אינו לא מן השומיים ולא מן האורץ. לכאורה זה קצת היה לי פלא. כל הפרשה שעברה, כל הכניסה בסכונס נפושס, אבל זה סכונס נפושס כפשוטו. הרי הוא מתנחם לאור גחור, והוא צריך לברוח פדי נערם. אז על מה ולמה? הוא בא ואומר לו עכשיו, הוא הבטיח לו שהוא יהיה גביר לאחריך. ובסוף הוא מתנהג כמו שאיסוף זה הגביר, הוא אדויני, עבדכו, שבע פעמים, משתחווה, ואומר לו שהשור והחמור זה לא מהמתנות, אל תדאג. אז בשביל מה, אז לכאורה שאלה מתבקשת. אז בשביל מה עשית את כל הדבר הזה? אתה בא, רצית את הברוכס בשביל לקבל אותם. אתה בא ואומר אחר כך שלא קיבלת אותם. אז המתבקש הוא להבין בשביל מה זה נעשה. רבקה, בשביל מה עשתה? התאמר לו בנבואה, אנחנו יודעים את האונקלוס. אבל מה התכלית? אם בסוף לא נתקבלו כל הדברים. אתה אומר שיש לך שור וחמור והוא האדון, ואתה אף פעם מעולם לא היית גביר? היינו פעם גבירים. זה קרה בהיסטוריה. מישהו אמר לי, כן, אולי בימי שלימי המלך. אז על זה היה כל הטומל הזה, כל הצ'ום, היה שווה כל העסק, זאת אומרת, תקופה קצרה, זה. על זה היה כל המאבק, כל המערכה הזאת, כל ההפעלה הזאת. כך אנחנו נרגע, נגיד, כן היה, אז על זה.
אלה פלואים להבין, ממש לא מבין חידה סתומה. עד רבי, אולי מישהו מציע לנו פשט. ראיתי באמת, פעם דיברתי בזה, עם המחבר של הספר הזה, ראיתי שבספר הוא יותר מרחיב, אז לא ידעתי את כל הרעיות שהוא אמר, הוא אמר לי את היסוד. עכשיו אני קצת עומד על הדברים יותר. מה שהוא אמר לי אז, הוא אומר, זולטר ויסן, היה לו איזה שפרח מיוחד מאוד יפה. כל העסק הזה היה, הוא היה כמעט, היה נחרץ בדבר הזה. כל הנפקמינה, בכל העסק הזה של המחירה והברוכס, יש איזה רק נפקמינה אחת. ואיפה? הוא אמר לאוסיד לובר. אחר כך ראיתי שזה ממש, זה מתבקש מה שהוא אומר. ואני אומר את זה בשם אומרו, ואנחנו נראה שזה באמת, על זה הייתה כל המערוך, רק, אך ורק לאוסיד לובר. לא היה פה שום רצון לקחת ברכות במה שלא נוגע ללאוסיד לובר. לאוסיד לובר הכוונה, עד אשר אבוא אל אדוני סעירו. ועולו מוישים וארציוי, רק על הרגע הזה חשבו, אני לא חושב לא יודע אם ככה נוהגים ללמוד פשט בכל העסק הזה. מה שכולם אני שומע, מקשים, תיתן אמס לים, חסד לאברום, איך יכול להיות שיאנקה ובינו, עמוד האמס, הוא צריך לבוא ולעשות דברים שהם לכאורה לא כמו האמס. כך מקשים כולם. ומתרצים, כיוון שאם נברתי תבר, אז אם כן, זו הנוגה. זה האמס, וככה צריך לעשות. מי שלא ינהג ככה, אז הוא חוטא לאמס. ומוסיפים, יש אמס ויש אמס לאמיתו. ואומרים שבאספקלריה של הנצח, שיהיה איסוב עומד ומקריב, אני מדבר עכשיו על הבחוירו, הוא יהיה מקריב קורבונס, זה לא מתאים. זה שקר. ולהילחם בזה, זה האמס. כך כל העולם אומר. ודאי שיש בזה אמס, משהו. אבל השאלה אם זה אמס לאמיתו. אנחנו נראה שלא. אבל כן כתוב אם נברתי טוב. זה הנוגה שצריך להתנוג איתו. אוכי ואני ברמוס. אבל, בואו נראה באמת. אם הדבר הוא כך או לא. אז נראה. הוא אומר, דבר ראשון, אומר לו ינקב לליו, בבוקר, והנה בבויקר והיא ליו. אז הוא אומר לה, רמויז בס רמוי, האם כשקראתי לך בלילה רוכל ואת היית עונה לי, כן, אני רוכל. אומרו לי, זה פה בתרגום מהמדרש, האם יש רב שאין לו תלמידים? אני תלמידה שלך. לא כך היה צובח הוביכו איסוב, ואתה ענית לו, כמו, מה זאת אומרת? גם כן, אתה אותו דבר, אני רק תלמידה. אתה עשית כיבוד אם, עשיתי כיבודן, מלף קבילים. אין פה תשובה שיאנקה בונה לה. הוא לא אומר לה פה את התשובה, אם נברתי תבר וזה האמס, ממילא זה יהיה גם תשובה ל... לא, זה לא שייך. על כל פנים, יש פה שאלה בלי תשובה, לכאורה. אין פה תשובה על מה שהיא אומרת לו. ברמב"ן, מי שרוצה לראות אותו, זה בפרק ממחד פוסוק תזבור. הוא אומר, שלניסייך אדולי יעקב מידה עשו אמס, עד תשובו לארץ אבוי סוב. תיתן אמס לינקב, שזה כתוב בנביא. אחרי שכתוב השלוש עשרה מידס, מיקל קומויכו,
אחר כך כתוב, תיתן אמס ליעקב, חסד לאברהם, אשר נשבעת עליו ועשיתי ימי קדם. פתחתי נרות בנובי במקור. מה זה תיתן אמס ליעקב, חסד לאברהם? כל המפורשים שפתחתי שם, ראיתי. מדברים על הירושה של הארץ, אחרי ה-13 בידס. מדבר לאוסיד לובוי. מי כן כמו יכול, לא יישא אובוי, בעבר על פשע, אשר נשמח על אוסוי. עכשיו זה הולך כל הטוימר דבוירו. ה-13 מידה של רחמים, בסדר פנימי, אחרת ממה שכתוב שמה, אחרי חטא העגל. ופה כתוב תיתן אמס ליאנקל, תיתן את הירושה שהבטחת לאבויסנו ימי קדם, את ירושת הארץ. אצל אברון זה היה בבחינת אחר כך, זה נתעמת אצל יאנקל, תיתן אמס ליאנקל. על זה ככה כל המפורשים. אבל אומר הרמב"ן, לא הניסיח עדו ליעקב וידעשו אמס עד תשובו לארץ אבותיו, מפני היותו בחוץ לארץ. הרמב"ן הרי לשיטו סוי, במיילס ארץ ישראל. לא יכול להיות שיהיה פה ינקב, תיתן אמס לינקב, שהוא בחוץ לארץ. וכאן מוסיף הרמב"ן עוד שורה. וגם בעבור שהוא צריך להתנהג עם לובון בדרך פסלטויל ואינו דרך האמס. אז הוא עוד לא קנה את הטיטל אמס ליאנקל, עד שהוא בא לארץ ישראל. יש שתי סיבות, א', כי רק בארץ ישראל קונים את וידעשו אמס, זה המקום של האמס, זה המקום של החיוב של המצווס, שהרמב"ן הרי אוחז שכל הקיום מצווס בחוץ לארץ רק הציונים ציונים, אז האמס היא רק בארץ ישראל. אם הגויין אולי אפשר להוסיף, הביאני המלך חדורוב, חד וטוירו, זה רק בארץ ישראל. את הפנימיות של התורה, את האבון, הפנימית של תורה זוכים רק בארץ ישראל. וגם, שהוא צריך להתנהג עם לובון בדרך פסלטויל ואין לו דרך האמס. אז עוד לא נקבע ינקב כעמוד האמס, רק בארץ ישראל, כי אז הוא הפסיק להתנהג עם לובון בדרך פסלטויל, או חיווני ברמורס. אז כאן כתוב להדיה, שאפילו שאם נברתי תבר, אבל זה עדיין לא יכול להיות תיתן אמס ליעקב. והוא אומר הרמב"ן להדיה. זאת אומרת שאי אפשר לחדש שאם זוהי ההנהגה, וזה מה שצריך לעשות, אז זה הופך להיות שזה התיתן אמס. אז לכאורה, אז אומרים לנו פה דבר, מה אומרים לנו כאן בעצם? מה אדם צריך לעשות? מה למייסה? הלוכה למייסה. זה מה שהוא צריך לעשות, אין ספק. אם ינקב עשה ככה, אז בוודאי שזה מה שצריך לעשות. אבל יחד עם זה אומרים לך, עדיין אין פה את הבחינה, לא קנית את המידה של האמס, כי הלכת איתו בדרך פסלטוי. אבל ככה הייתי צריך לעשות, כדי שבוך הוא הביא אותו לבייס לובון, ואין דרך אחרת, או חיווני ברמוס. אותו איש תם יושב ויולים, הופך להיות לאוכים ברמוס, הופך את אורו. הרי כשהוא הלך לקחת את הברכות, הוא השתדל למעט, אנויכי איסו וחוירכו, כידוע. אונוס וקופוף הוא בויכה, כמו שידוע בחז"ל, ואף על פי כן. אז אומרים לנו פה לכאורה דבר והיפוכו. איך באמת אפשר לכלכל את הדברים? אז אם באמת, ואנחנו שלמים עם ההבנה הזאת, שכל העסק הזה, כל מה שנכנסו פה בעסק הזה, שריבקו נכנסה בכל העסק הזה, של רמוס, לקחת ברוכס בדרך של רמוס, ויצחוק, בדיעבד הסכים עם זה, גם ברוכי, כל זה היה נוגע אך ורק לאוסיד לובוי, עד אשר אבוא אל אדוני סעירו. זה מפורש ברשי שם, פורש בזוהר, זה הוא מביא גם כן, שהוא לא רצה ליהנות מדבר שלא בא בישרות, שבא במרמה, הוא לא רצה ליהנות מזה, והשאלה היא, זה כאן טעון הסבר לכאורה. אז מה יקרה לאוסיד לובוי? אם אין אפשר, אם ינקב לא נהנה, והיא לי שור וחמור, הוא אומר, זה משהו שלא קשור לברוכס. ומעולם לא קיבלתי את הברוכס, והמעולם הזה ממשיך לא זאת כל ימי יעקב שהוא חי, אלא אנחנו יכולים להעיד כמעידים שבימי כל הגלויות שלנו זה לא קרה, כל הברכות.
מסכימים איתי או לא? היית פעם גביר, מיכואל? הייתם פעם גבירים? לאי סוף, שהם באו לבקש מאיתנו צדקות ונתנו להם. זה קרה במישהו יודע היסטוריה. אז הברכות האלה לא התקיימו לכאורה. מוכרח ומבואר ששעת קיום הברוכס, ועל זה היה כל העסק, זאת אומרת, רבקו רואה את הלאוסיד לובוי. מישהו שאל אותי, אז לכאורה לאוסיד לובוי, מה זה קשור לברוכס? ומה נפשר? אם הבריאה תגיע לתיקון שלה ואויסו להשם המלוכו, אם היה ברכות או לא היה ברכות, מה זה מעלה ומה זה מוריד? אויסו להשם המלוכו זה מה שקרה. אלא מה? בלי הברכות לא יכול להיות ואויסו להשם המלוכו. אז אומר, איך מחלקלים את הדברים? וגם הקושייה ששאלנו קודם היא עדיין בעיצומה. הרי אומרים לנו דבר והיפוכו. כשהקדוש ברוך הוא אמר נעשה אודום, ואמר כאן ויאמר אלוהים נעשה אודום בצלמנו כדמוסנו, יש פה שתי דברים, כל אחד צריך למלות פה חובת פשט, פשט מילולי. יש פה שתי דברים וצריך להבין מה זה כל מילה. בצלמנו זה משהו אחד, קדמוסנו זה עוד משהו. בצלמנו, בדפוס שלנו, אומר רש"י, קדמוסנו, להבין ולהשכיל. זה מה שרש"י תרם לנו מידע, מה זה בצלמנו קדמוסנו. אבל לכאורה אני עוד לא מבין ממה שנאמר כאן. פירוש רש"י, צריך באמת להבין ולהשכיל מה הוא אומר כאן. וזה קדמוסנו. צלמנו זה יש לו איזה דפוס מיוחד, שאיתו שטנץ. שאיתו עם השטנץ הזה, כמו בדפוס, עושים את היצירה הזאת של האודום. הרי הקדוש ברוך הוא אין שום, ככה מסביר השיטות החומים, אין לו דמות, אין לו גוף ולא דמות הגוף. אז אין לו צלם. זה לא בצלמנו, אלא בדפוס המוכן לנו. זה רש"י בא לענות על השאלה הזאת. אבל מה זה בצלמנו? ומה זה קדמוסנו? ואחר כך, זה בתוכנית. וירדו בדגס היום. תמיד אני שואל, כשאומרים בצלמנו קדמוסנו, כאלה דברים נשגבים, אפילו לא הבנו מה אמרו לנו כאן. מיד אחרי זה, יורדים איזה 100 מדרגות בערך, וירדו בדגס היום. ויפה שומיים ובאימו, הוא יהיה, יש חיות, גן חיות שלם בעולם הזה, הוא יהיה המלך של כל החיות. זה בצלם, הורדת אותי, לא יודע, אני חושב בצלם, אני לא יודע מה זה בצלם, בצלם ודמוס, אני עוד לא יודע מה. אבל אחרי זה, הביג דיל, אומרים לנו, אתה, יש פה דגים, אקווריומים ענקיים, ושם אתה תהיה המלך. אתה תהיה, ואם אתה זוכה, אם לא, אם אבוי. זה כאן העסק, נעשה אותו, זה התוכנית. מה אומרים לנו כאן? ויברו אלוהיקים וסעודום בצלמוי, בצלם אלוהיקים ברו איסוי. משהו שכחו כאן. איפה הדמוס? להבין ולהשכיל. הרי בתוכנית אמרנו שני דברים. איפה זה נעלם? בביצוע, בחלק של הביצוע שיורדים פה למעשה, לא נאריך. תסתכלו פה בספורנו, תסתכלו גם ברמב"ן. הם מפרשים מה זה בצלם ומה זה בדמות. בצלם, אומר הספורנו, ידיעת המושכלות, שאדם הוא יהיה משכיל. זה נקרא שהוא בצלם. זה המשמעות. שאדם נברא בצלם, יש לו שכל, הוא בר דעת, הוא יכול להשכיל, הוא מבין. בדמוסנו, אומר הספורנו מילה אחת. אין פה ספורנו, אבל אני זוכר את המילה שהוא אומר. בחלק של המעשיות, הלמייסה, בתוכנית, לברוא אודום, נעשה אודום, בצלמנו כדמוסנו,
שתי הדברים. בצלמנו, שהוא יהיה משכיל, יהיה לו שכל גדול, אבל זה לא כלום. צריך פה כדנוסנו את החלק של המידות הטובות, של העבודה, וכל העבודה שלנו, וכל החיים. ולכן, ויברו אלוהים בסדום בצלמוי, כי את כדמוסנו זה התוכנית, אבל זה האדם עושה. זה יסוד, אם אנחנו נחשוב על הדבר הזה, רק זה. הרי בעצם, כל אחד צריך, כשהוא בא לעולם הזה, הוא צריך לשאול, מה באתי? אז צריך לפתוח את ספר הספרים שכותב, המילים הראשונות שכתוב בתורה, פה כתוב הכל. זה התוכנית של האודום, זה הבריאה של אודום. הוא צריך להיות בצלם ובדמוס. הוא צריך להיות עם שכל גדול, אבל לא יבוא עם השכל הזה, הוא רק שכל, ולא בא לידי ביטוי בקדמוסנו, בידיעו, במעשיות. כל אחד מבין שיש פה דבר עצום, יש פה רכוש גדול. לענייננו יש שתי דקות, איך אפשר לתרץ? זה לא דבר להיפוכו. עד אשר אבוא אל אדוני נשיאו. באמת, זה שווה כל הבלגן, נקרא לזה, את כל הצ'ון שריבקו בישלה, בשביל הלאוסיד לובוי, שווה. תלך, שמע, אולי כללא סחובני, שמע מה שאני אומרת. ריבקו רואה פה דבר עצום. היא רואה את עד אשר אבוא אל אדוני שעירה. היא רואה. היא מהנביאות. נביא, אחד מהמעלות שלנו, שהוא לא איש קטנצ'יק. אין לו, הוא לא צר אופק. הוא רואה בראייה, אין מרחבים, אין זמן. 3,000 שנה זה לא משמעותי, נקרא לזה, בשביל הכוח הנבואי. כן, אכן כן, באמת, בשביל הרגע הזה שווה כל העסק. וינקב, כביכול, לא רוצה ליהנות מזה עד הלאוסידלובו. לאוסידלובו היא כן. מה נשתנה לאוסידלובו? עד אשר אבוא אל אדוני נשיאו, שמה כן. כי אז יהיה האדם, יהיה שלמות בתוכנית, הרי זה התוכנית. כשאנחנו מדברים על ואוי סול השם המלוכו, הפשט הוא שהתוכנית הזאת, מה שנאמר כאן, ואומר לו, אם נעשה אודום, תבוא למימוש, וזה צריך להיות בצלם ובדמוס. ינקב אומר, כביכול, אם נברתי תבר, זה עונה מצוין. אם כל מה שהיה זה רק על החלק של הצלם, זה עבר את המבחן. זה האנוגיה האמיתית עם הנבר. מה שאומרים העולם זה אמס, אבל לא עד הסוף. קדמוסנו, גם בצורה של העשייה, הבפויל, איך זה נראה, איך זה מתקבל, איך ההנהגה, איך זה בא לידי היוד קיי כביכול. זה התוכנית, הגוב קיי זה שאנחנו עושים את זה, ובזה משלימים את הבריאה, את הנעשה עודו. זה צריך להיות גם כן מושלם. הוא לא רוצה ליהנות. לא עושית לא בואי. ועולו מוישים בארציון, מחכים ליום הזה. לא יסעו להשם המלוכו. מה זה המלוכו? שהשם יהיה מלך, שהאנשים פה, כמו שדיברנו נדמה לי פה בערב ראש השון, לא בחירה של מלוכים שאין להם בחירה. בני אודום. אם הבחיר הם ממליכים, ואוי סול השם המלוכו, כדמוסנו בפעולות, במעשים, כשבאמת זה יוכשר, כשזה יושלם, כשהבריאה תבוא לידי התכלית הזאת, אז באמת אין שום בעיה. והויו מסיים באמת הרמב"ן הלשון שלו, העקוב למישור, העקוב שבא דרך עקובו ומירמו, הופך להיות לסרורו, כיסוריסו, זה גם המלאך של איסוב מסכים, הוא נותן את האסכומה, ואומר, אני אהיה שם, המלאך ייתן לך, אני גם אהיה שם. גם מלאך רע שעונה אומן, זה גם כן. אבונה, שכל הצדדים בבריאה הם שותפים להכרה, להבנה הזאת. בצלמנו, קדמוסנו, זה כאן.